שבוע שעבר ראינו שכשעובדים את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא לא דורש מהאדם לעשות יותר ממה שהוא יכול. אלא, תעשה שלך. יש אנשים ששתי אחוז זה המאה אחוז שלו עכשיו. תן את זה. הוא עושה חשבון, מה, איך אני אעשה את כל זה? זה גדול עליי. אחד לא ביקש לך לעשות את כל זה. לא עלמך המלאכה לגמור, ואין אתה בן חורין להיבטל ממנה. כך אומר התנא באבות. אחד לא ביקש ממך. המדרש אומר, הטיפש הזה נכנס לבית המדרש, רואים מלא ספרים. אומר, מה כל זה? אומרים לה, לא, זה לא כל זה. זה רק פסיק מהספרים שיש. אה? איך אני אספיק? אבל אני הולך הביתה. הוא לא יעשה כלום בחיים שלו. אבל יש אחד אחר, שהוא בא ורק לספרים, אומר, מה כל זה? הוא אומר, לא. שרבי יוצא. אומר, טוב, אכפת לי. אני אתחיל. מה שאני אספיק, אספיק. ולאט לאט, זה כמו אדם שחוסך כסף. מה זה שקל? מה זה 10 שקל? מה זה? אני אגיד לך מה זה. כשאתה תשים עוד אחד ועוד אחד, ואתה תראה בסוף את החיסכון שחסכת במשך הזמן, אתה לא תאמין מה נהיה משקל ומ-10 שקל ומ-20 שקל. זה מה שנקרא פרוטה לפרוטה מצטרפים לחשבון גדול, וזה שני הצדדים. זה גם בחובות שהאדם עושה, שפעמים שאומרים, מה יש בזה? 200 שקל? תראה פה, ראית פעם את החשבון שהלכת לסופר? שקל 80, שקל 90, 2.40, 3.60, 8.40, 9.90. מה זה? זה כלום. איך זה יכול להיות? בטוח המחשבת. 3,000? כן, חמודי. 3.90 ועוד 4.30 ו-3.60 ו-6.60. זה נהיה 4,000 ו-5,000 וגם 100,000. מה חשבת? רבותיי, צריכים לדעת. אתה תעשה את שלך, והקדוש ברוך הוא יעשה את שלו. אף אחד לא ביקש ממך לעשות מעל הכוח שלך. וזה ראינו כבר בתחילת הדברים של הרב, שהוא אומר שאפילו מהאבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, זכותם יגן עלינו ועל כל ישראל, עליהם אפילו לא ביקש הקדוש ברוך הוא מהעולם יותר מכוחם. כי אי אפשר לבקש ממשהו יותר ממה שיש לו. אין דבר כזה. ובשביל זה ראינו גם בשבוע שעבר, שהרב הביא, תראה שהקדוש ברוך הוא ביקש מעם ישראל. תדעו לכם רבותיי, אני לא מבקש ממכם הרבה. רק מחצית השקל. עשיר לא ירבה ואתה לא ירעית. ברוך אתה אדוני. עשיר לא ירבה ואתה לא ירעית. למה? מה שעשיר לא ירבה? למה? אדוני, קודם כל תדע, מה שהם מבקשים לך זה זה. ותדע לך שאתה חצי, וחבר שלך חצי, ושנינו ביחד מבטאים את השלם. כל אחד מאיתנו משלים האחד את השני. זה שלמות של עם ישראל. השלמות של עם ישראל, מי חיימך כישראל גוי אחד בארץ. מה זה גוי אחד? גוי זה עם. עם אחד. רגע, ושאר העמים הם לא עם אחד. מה, אוסטריה זה לא עם אחד, ויוון זה לא עם אחד, והודו זה לא עם אחד, וכוש זה לא עם אחד, אני יודע מה, ואיטליה זה לא עם אחד, ורומא... הלו, לא, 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 לא. הגויים הם אחד, זה עם, אבל אין אף אחד קשר עם השני. שום גוי לא אכפת לו מה קורה עם חבר שלו. סידו שישרף העם. יהודים? אפילו אני פה, ונשמע שיהודי בסין יש לו בעיה, זה יחב לי, זה מציג לי, זה אח שלי. אצלם אין את הדבר הזה. אצלנו, שא פזורה ישראל. הוא אומר, למה נמשיעו עם ישראל לשא? מה שא זו לקטה באחד מאיבריה, אז כל איבריה לוקים? זאת אומרת, קח גוף, לא משנה, לקחו בדוגמה שא. קח שא, יש לה פצע ברגל, כל הגוף כואב. אתה לא יכול להגיד, טוב, לא נורא, אז רק הרגל. אחד בא לרופא אמר, קוב לי האצבע. הוא אומר, טוב, לך הביתה, זה בטל ב-60, איך? לא מרגישים את זה. ביחס לכל הגוף, אתה מצוין. זה אפילו לא... זה כלום. זה רופא. רופא צריך לדעת שאם כואב לבן אדם האצבע, זה משביט לו את כל הגוף. אצבע ברגל משביטה אותך. כל המוח שעכשיו נתון לכאב שיש באצבע. אז מה שייך להגיד, לא נורא. לא נורא, אתה לא רופא. רופא חייב להבין את כאבו של הפציינט שלו, של החולה. אם רופא לא מבין את הכאב של החולה, הוא לא רופא. אם פסיכיאטר לא מבין מה מתחולל בנפשו של הפציינט עכשיו, הוא לא פסיכיאטר, הוא יותר פסיכי מאשר פסיכיאטר. הוא לא נורמלי.
אם הוא לא מבין אותו, והוא לא מבין לליבו, והוא לא מבין מה עובר עליו עכשיו, הוא לא יכול לתת לו רפואה בחיים, כי הוא לא מבין אותו. כדי להבין אותך, כדי לטפל בך, אני חייב להבין אותך. אנחנו, עם ישראל, רבותיי, בנויים בצורה כזאת של שלמות, שהאחד משלים את השני. ובעולם לא ביקש ממך הקדוש ברוך הוא לעשות יותר ממה שאתה יכול. תעשה את מה שאתה יכול. עכשיו אתה יכול את זה, תעשה את זה. מחר תוכל יותר, תעשה יותר. לאט לאט. לאט לאט, ופרוטה לפרוטה מצטרפים לחשבון גדול. עוד טיפה ועוד טיפה. צעד וצעד ועוד צעד, אתה מגיע עד ירושלים. מה יפו פעמך בנעלים בתנדים? מה זה מה יפו פעמך בנעלים בתנדים? אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא משתבח בנעליים של עם ישראל, בפסיעות שלהם, שהם פוסעים לכיוון ירושלים לעלייה לרגל. איך מגיעים עד ירושלים? ריבונו של עולם בזמנם, אין תחבורה, אין מכוניות, אין משאיות, אין אוטובוסים, אין מינים, אין כלום, אין כלום, אין אופנועים, אין. חמורים, סוסים, גוונים ודרכים משובשות לחלוטין. אתה מגיע היום למירון? אנשים הולכים למירון על הרים, על גברות, על סלעים, מתאפסים כדי להגיע למירון. היום אתה בא עם האוטו, על החולה, ברז מים, שירו... תגיד לי, איפה אתה חי? אתם מבינים איך אנשים היו עולים לירושלים? אם היה להם בורות של מים, בורות של מים לעולי רגלים, זה היה נחשב לוקסוס. וואו, יש בורות מים. יש מה לשתות לגמלים, לפרות ולנו. מטורף. אתם יודעים איזה תנאים מדובר? ואנשים היו עולים לירושלים צעד אחרי צעד. אני יודע אם עכשיו מהבית, עד שאני אגיע לירושלים, זה ייאוש מראש. אבל כשאני מבין שכל צעד שעשיתי, כל צעד שעליתי, אני מסתכל אחורה, אני מסתכל מה עשיתי, וואו, כמה הצלחתי. הכל בחיים שלנו בנוי מי? קצת ועוד קצת. קצת ועוד קצת. פסיעה ועוד פסיעה. ועוד פסיעה ועוד פסיעה, ואני מתקרב ליעד. כן? מי יעלה בהר השם אם יקום מקום קודשו? תגיד לי אם תפסי הרים, עכשיו הוא בא למונבלנד, לאיברסט. אתה לא רואה את הסוף, זה נדבק לשמיים. זה כל כך גבוה שאתה לא יכול לראות את הסוף. אז מה, מתפסי הרים יגיד, איך אני אעשה את זה? עוד טיפוס, ועוד קצת, ועוד קצת. והנה הוא מגיע כבר לחצי ההר. והנה הוא בשלושת רבעי הר, והנה הוא על הפסגה. למה? כל פסיעה. תראו אפילו הגשם שלנו. לא יורד שפיכה מן השמיים כמו במפלים. אוי ואבוי. טיפה ועוד טיפה, תסתכלו מה נהיה, אגמים ונערות ושיטפונות. כל הנחלים הולכים אל הים, כמויות של מים, כל זה מטיפה ועוד טיפה עכשיו. טיפה ועוד טיפה. דע לך כך נבנה העולם. אתה לא תהיה תלמיד חכם ביום אחד, אתה לא תהיה צדיק ביום אחד, אתה לא תהיה עשיר ביום אחד, ואתה גם לא תהיה בן אדם ביום אחד. לעבוד על המידות זה עבודה, זה זמן. זה עוד קצת ועוד קצת ועוד שינוי ועוד שיפור ועוד הסתכלות ועוד התבוננות. לאט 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 הוא בונה את עצמו. ילד לא גדל ביום אחד. הילד גדל טיפה ועוד טיפה. ואתה בתור הורה אף פעם לא תחוש בגדילה שלו. יש כאן מישהו שיש לו ילדים וראה פעם שהילד שלו פתאום נהיה גדול? בחיים. אתה לא מרגיש. בא מישהו מהצד שלא ראה אותו 3 שנים. מה זה? זה הוא? לא, זה השכן. זהו. הרגדלת. למה הוא מרגיש? כי הוא לא רואה אותו הרבה זמן. אתה על עצמך אף פעם לא תרגיש כמה אתה גדלת בעבודת השם, בתורה, במידות, בדרך ארץ, בפרנסה, בכלום. כי הכל נראה לך כזה המשך אחד, אתה לא שם לב. אבל הבנייה של האדם בכל דבר, והבנייה של העולם בכל דבר, היא הולכת מעט, מעט. עוד שלב ועוד שלב. וכל שלב זו התקדמות. אנשים היום, בפרט בדור שלנו, עוברים את הכל אינסטנט, בשנייה, אוכל מוכן ברגע, הלוואה בן רגע, אונליין, אתה מקיש על מסך וזה. הכל בשנייה, הכל בדור הזה, זה הכל מהיר, הכל אינסטנט, ואנשים אין להם סבלנות היום לכלום, תראה, אנשים כולם לחוצים. זה היה צריך להיות להפך, דור כזה של שפע, שיש הכל, זה פשוט מטורף. נייר טואלט, זה מצרך. זה מצרך מפנק ביותר. אנשים, רבותיי, בזמן הגמרא מנגבים, חוץ מכבודכם, הולכים להתפנות, מנגבים עם אבנים. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? אבנים של בית הכיסא, כך מופיע בגמרא. אנשים מתפנים בשטח. אתה מתאר לעצמך שאין לך שירותים בבית, אתה בלילה רוצה לך שירותים, אתה יוצא לשטח, ופתאום אתה שומע, תאמין לי, אתה מקבל עצירות במקום, אתה לא צריך לחצי שירותים יותר. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? אתם מבינים איזה פחד? ילדים, מבוגרים, הילד רוצה לצאת ומפחד, הוא קורא לך באמצע הלילה להמיר אותך. אתם יודעים על איזה צורת חיים אני מדבר? מים, ברז, מים חמים, מים קרים.
מסות ימין ושמאל, כבר לא מוזיק כמו של פעם. זה פסה, תאורה בבית, מדליקים עששית, טיטולים. רבותיי, לכאורה, לפי מצב החיים היום, העולם היה צריך להיות בשיא הרוגע, בשיא השלווה. בואי נעזר, אם הדורות שלפני 100-150 שנה רואים איך אנחנו חיים מהיום, הם אומרים, וואו, בטח אנשים כולם מאושרים. הם מסתכלים לפרצופים, רואים את כולם. כל אחד רוצה לנשוך אותך. מה קרה? מה הולך כאן? תגיד לי, מאיפה זה? קלחת. מה הקלחת? קיטור. מה הקיטור הזה? לחץ. הלחץ הזה, רבותיי, הלחץ אשר מצרים לוחצים אותם. הלחץ הגדול של החיים, שאנשים רוצים להספיק הכל כאן ועכשיו. הוא רוצה שעכשיו יהיה לו. עכשיו דירה, עכשיו פה, עכשיו... עשה לי, עובב ונמשך. לאט לאט. עוד שלב ועוד שלב. עוד שלב ועוד שלב. תדע לך, בסופו של דבר, זה יהיה שלם. חצי ועוד חצי. חצי שלי, חצי שלך, נהיה שלמות. מעניין של אנשים לתפילה, אתה ואני, אני ואתה, אתה והוא משלימים מעניין. אפשר לומר קדיש, אפשר לומר, אפשר להתפלל במעניין, אפשר לעשות כל דבר שבקדושה, אם זה קדיש, אם זה קדושה, אם זה ברכו, אם זה ספר תורה, אם זה פרקת כהני. הכל אפשר לעשות. איך זה? מאחד ועוד אחד. אחד ועוד אחד. כל העולם שלנו בנוי, רבותיי, לצורה של החיים הזו, של הווה ונמשך. דבר ועוד דבר, אחד משלים את חברו. אלה האנשים שרוצים לבנות את העולם ביום אחד, רבותיי, זה אנשים שיחרבו ביום אחד, תדעו לכם. גם אם תראו אותו מצליח, פזיזות תביא את האדם בסוף לשואה ברמינה. אין דבר כזה. הדברים צריכים ללכת בתהליכים. תראו לעצמכם, אבא שיקח את הבן שלו שנולד לו, אומר, וואלה, לא, עכשיו, עד שזה, תן לו מטרנה, תן... בואי השעה, תחוף לו על התינוק סטייק. תנסה, אח שלי. לא, אל תנסה את זה בחיים שלך. אתה תשים את תינוק סטייק, אתה הרגת אותו. הוא לא יכול לא ללעוס את זה, גם לא להקל את זה, להיכנס לו לבטן, הוא מת. גם אם זה יתכנס לאוס, זה לא הזמן שלו, זה... תמתין אח שלי, יש תקופת יניקה. בחלב יש את בדיוק את מה שהוא צריך עכשיו. הוא יגדל יותר, מוסיפים לו ירקות, מוסיפים... הכל זה שלבים של עובד ונמשך. הגדילה של האדם בשכל, אותו דבר עובדת. אין דבר כזה ביום אחד, אתה תתחיל לעשות דלת חכם. הוא ילמד א' ב', הוא ילמד את צורת האות, הוא ילמד איך לכתוב, הוא ילמד איך לנקד, הוא ילמד איך לחבר אות לאות, ואחר כך לחבר מילים למשפטים. לא יעזור לאף אחד שום דבר, זו הדרך של העולם שלנו. מה שאתה יכול עכשיו לעשות, כל אשר בכוחך לעשות, אומר שלמה מלך עשה. זה מה שאתה יכול לעשות, את זה תעשה. יש אנשים מתייאשים מראש, מה? לא, אני לא יכול לעשות כל התורה כולה. מי ביקש ממך לעשות את כל התורה כולה? מי ביקש ממך לחזור בתשובה ביום אחד? מי ביקש ממך להפסיק, אני יודע מה הרגל של שנים ביום אחד? זה לא בריא לנפש גם. הנפש מקחת מעברים בשבילה זה, היא לא יכולה לסבול את זה. האדם יכול להיכנס לדיכאון ולכל מיני שבר. אתה צריך לדעת שגם כן אדם, אפילו שמפסיק לעשן, הוא הולך ומפחית לאט לאט. יש כאלה את הנדירים האלה, שמכה אחת הוא זורק את הכל וגמרנו. אלה נדירים וגם אלה לא הרבה מצליחים. אבל אדם שהולך בעקביות, בצורה מסודרת, אחד אחרי השני, טק, עד שהוא מגיע לאפס. תראו גם אנשים בר מינה שיש להם כדורים כאלה ואחרים, לא מפסיקים אותם מכה אחת, זה סכנה לגוף, זה מעבר חד. לאט לאט, לאט לאט, מורידים במינון עד שלאפס. אותו דבר בהתחלת המינון, לאט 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 עד שהם מטפסים ומגיעים. הכל בנוי רבותיי בצורה שלו ובהמשך. אם אנחנו לא נבין את זה, ואנחנו נצפה שהילד שלנו ביום אחד יהיה דוקטור ויהיה לא יודע מה רב, אז אנחנו בסך הכל נרסק את הילד שלנו. אנחנו צריכים לדעת לתת לו את הזמן שלו להתפתח. יש זמן התפתחות. זמן ההתפתחות הוא מדבר בכל דבר. בעסק שלך, במשפחתיות שלך, יש זוגות מתחתנים, רוצה השאר על התחלה של החיים שלו, שיהיה לו שלום בית. חמוד שלי, שלום בית בונים. אהבה בונים. אהבה זה לא המילה שקוראים לה אהבה ברחוב, הקשקוש הזה. זה לא אהבה. זה אני אוהב אותי. דייג אוהב דגים. אוהב, למה אוכל אותם? תאמין לי שהדג יגיד לך, תעשה לי טובה, תשנא אותי. תעשה לי טובה, תשנא אותי, תן לי לחיות. מה הוא אוהב? הוא טוב, טוב, טוגן, על האש, זה נקרא אוהב? אנשים אומרים, אני אוהב אותה. מה אתה אוהב אותה? היא יפה. אוקיי, מה אתה אוהב אותה? הוא אוהב את החשקים שלו, ואת היצרים שלו, זה מה שהוא אוהב. כל אהבה שתלויה בדבר, בטל דבר, בטלה אהבה. הוא אהב אותה כשהיא הייתה צעירה, שהוא התחתן איתה, היא הייתה יפה. עכשיו קם בהיריון, היא כבר לא יפה. תראה את העיניים שלו ברחוב, כמו וישרים שעובדים על המהירות הגבוהה ביותר. מה הוא עושה? הוא מחפש סחורה בשטח. מה? בטטה. זה כבר לא זה. מה? הוא לא אהב אותה אף פעם. הוא אהב את החיצוניות, הוא אהב דברים שדיברו אליו. ברגע שזה נגמר, נגמרה האהבה. אבל מי שאוהב את הפנימיות שלך,
אתה אוהב את חבר שלך, אני שואל אותך שאלה, אתה אוהב את חבר שלך. יש לך חבר מכוער שאין דברים כאלה, אבל אתה מת עליו. מה, אתה אוהב אותו בגלל היופי שלו? מה, מה ליופי אצל אהבה? דעו לכם רבותיי, יופי ואהבה הם לא קשורים אחד לשני בכלל, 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 בכלל. הוא יכול להוסיף חן, הוא יכול זה, בסדר. אין שום קשר. יכול להיות הבן אדם הכי מכוער בעולם ואתה יכול למות עליו, אין דבר, בוא נראה איזה איש זה, זה מלאך, איזה מידות, איזה בן אדם. יכול להיות אחד הכי יפה, ואישה הכי יפה בעולם, אתה רואה אותה כמו מלאך המוות. היא רעה כזאת, איך אומר התנא באבות? נזם זהב באף חזיר, אישה יפה ושרת טעם. אתם יודעים מה הפירוש? יש לה חזיר, חוץ מכבוד המקום להזכיר את שמו פה, נזם זהב באף. ואתה רואה אותו מה הוא אוכל, ואיפה הוא מתבוסס, באיזה לכדוך. זה מה שמך, הוא בגעית. אתה רואה את הנזם הזה מתלכלך עם הצועה ועם התינופת. חבוק, אתה איזה בעל חיים נורא והיום. זה אישה יפה, שרת טעם, אישה רעה. היופי שלה הופך להיות לרועץ, אתה מסתכל, אתה רואה מלאך המוות. היופי הזה נהיה בעיניך רע, אתה רואה אותה כמו... אני רוצה להגיד את השם שלו בלילה, שינטט נון, אתה רואה אותה ממש ככה. אתה יכול לראות בר מינן, להבדיל, בר מינן שלא יבוא ולא ישם. לא להזכיר אפילו את השם שלהם, הנאצים. אתם יודעים איזה נאצים יפים היו? זה היה גזע הארי, גזע הארי, גזע הזבל. אנשים בלונדינים עם עיניים כחולות. תסתכל עליו, תגיד לי אם הוא יפה. תגיד לי אתה יודע שבן אדם הזה רצח, אתה יכול להגיד לי הוא יפה ואני, וואו. אתה לא יכול לסתכל על הפרצוף שלו. אתה יכול להקיא, אתה יכול להזדעזע ולייחל לו את כל הכללות שלא כתובות בתורה. מה, יופי זה באמת משהו שאמור שהוא יכול לחסות על פשעים? קשקוש בלבוש. אין דבר כזה בעולם. מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחקוך. בניין בית בונים שלב אחרי שלב. בניין בית בונים, איך אמר הרבי מחב"ד, עליו השלום, רב שניאורסון, זכותו להגן על כל ישראל, הוא אמר, מברכים את הזוג בחתונה, יהי רצון שתזכו לבניין עד עד. מה זה בניין עד עד? הוא אומר, בניין עד עד, אתם יודעים מתי אתם תזכו לבניין? אתם יודעים מתי? שתדעו שצריך להמשיך לעבוד ולבנות אותו עד עד. עד היום שלכם האחרון תמשיכו לבנות. מי שחושב שזהו, בנה את הבית שלו ואני בסדר עם אשתי, הוא בצרות. אם לא תבין שכל יום, אני אשאל שאלה, לקנות בית, קנית. כשהייתי בחור צעיר, אז אחד החלומות הכי גדולים שלי זה היה שאני אוציא רישיון. ולפני הרישיון כבר רציתי לקנות אוטו. אני רציתי, אתם יודעים, אינסטנט, כמו שאמרנו כרגע, רוצים את הכל כאן ועכשיו. אין לי זמן לחכות, אני רוצה שיהיה לי אוטו. מה אני רוצה רישיון ואין לי אוטו, שוחט תבוח לעיניך ולא דוחן ממנו? זה איסור דאורייתא. אני צריך אוטו. אז דיברתי עם מבוגרים, אתה יודע שאתה ילד, אתה חושב שאתה מבין את אוטו מכל העולם. מה, אני אקנה אוטו, מה, אוטו 100 דולר. אז ב-100 דולר היית מביא רכב. אחד חכם אמר לי, הוא היה מכונאי. הוא אמר לי, תגיד לי, אתה חושב שלקנות אוטו בזה נגמר? זה לא חוכמה לקנות אוטו. לקנות אוטו זה שנייה. להחזיק אותו זה כמו בעיה. הביטוח, הטסט, התיקונים, הדלק. וכסף מנלן. וזה רכבים של פעם הישנים, זה... אם אתה לא מגיע שבוע למוסך, הוא אומר, איפה היית? כאילו, מה, אתה השתגעת, למה לא באת? שמע, זה כל הרגע, שמע, זה לא מכוניות של היום. מי שזוכר, לפני 30-40 שנה, בחורף, בגשם, זה היה דבר שבשגרה, שאתה רואה מכוניות סקורות בצד. הוא טיפה עלה על מים, שלום. אתה רואה אנשים יושבים בצד ומחכים למושיע. אתם מבינים? זה מכוניות שאתה שהיה, ובחום בשמש, אתה רואה מכוניות עומדות בצד, תחמם לא המנוע. מכוניות מתחממות. אז אומר לי, תשמע, לקנות אותו זה לא הבעיה, הבעיה להחזיק אותו. רבותיי, לקנות אישה זה לא בעיה. הרי את נקודה שלי מתאבד זו בדרך כלל בישראל, 3 מילים, 4 מילים, וזהו, זהו, זה איש לך אישה. להחזיק אישה זה בעיה. בוא נראה אותך להחזיק אישה. להביא ילדים זה לא בעיה לעולם, לחזק אותם, לגדל אותם, ליישר אותם, לכוון אותם, לתת להם באמת את, את הכלים שלהם להתמודד עם חיים, זו בעיה. מי שלא ילמד ללכת לפי הווה ונמשך, לפי סדר, הוא פשוט לא ישרוד כאן. הוא יעשה מעשים שאחריתם הם ישורנו, הוא יגיע ויהיה מול שוקת שבורה, בואי נע. זה לא יכול להיות, שום דבר לא מצליח. איך יצליח אם אתה עובד בלי שכל? איך יצליח אם השם נתן לך דעת? למה השם נתן לך שכל? תגיד לי, בשביל מה? בשביל תשים אותו בגניזה?
לדון לך שכל שתשתמש איתו. תעבוד לפי הספר, השכל. שכל טוב לכל עושיהם, צדקתו עומדת לעד. נתנו לך שכל, תשתמש בו. רבותיי, היום ברחוב שכל זה מה שנקרא ברירת מחדל. בשביל מה צריך שכל? לעלי, כמה זה שתיים ועוד שתיים? שנייה. ארבע, אחי. מי משתמש בשכל? תגידו לי. היום הכל. מה אומר הגוגל? מה הגוגל בראש שלך? איזה קוגל ואיזה גפיל דפיש? מה השכל שלך אומר? באת לרב עובדיה עליו השלום, עשו איתו תחרות מול מחשב. הרב עובדיה ענה יותר מהם מחשב את התשובות, וגם אמר שהמחשב טעה, יש עוד ארבע תשובות, מה שהוא לא יודע. מה זה להיות... אני צריך מחשב? אני צריך שאני אהפך להיות אחד, שפה יש לי את כל המידע. משעת הצורך אני יודע מה להשתמש, אני יודע גם איך לחשב דברים. מה זה לקחת כל דבר ואני צריך להסתכל? אני צריך להגיע למצב שאני, ובתורתך, בתוך מעי, אומר דוד המלך, התורה תהיה אצלי בפנים. על ליבה נכתובנה, בתוך הלב שלי יש תורה. אני יודע איך לחשוב, אני יודע איך לחשוב. מה זה דעת תורה? שבוע שעבר נפטר מורנו ורבנו הרב הגאון, הרב בעדני, שמעון בעדני, עליו שלום. זכר צדיק, קדוש לברכה. אנשים שהעניקו חמה בקומתם, איזה עירת שעה, איזה מידות. רבותי, מי שהיה אצל הרב בעדני, איך הוא מקבל אותך בבית שלו? אין לו משבקים, אין לו כלום. אתה דופק בדלת, נכנס, הוא יושב איתך, מדבר איתך. איזה אדם, איזה אישיות, איזה... הייתי ב... הוא קיבל כל אדם. כזה או כזה... לא משנה, אפילו ילד קטן שבא לדבר איתו. הייתי יום אחד בברית, אני ראיתי את זה במו עיניי, זה לא סיפורים. ילד בא לרב בעדני, הוא היה סנדק. מנשה פוטרמן, נולד לו בן, הייתי בברית בבני ברק. כמה זמן עבר? שישה חודשים, שבעה חודשים. הייתי בברית בבני ברק, הרב בעדן הגיע, מסכן, זה כבר היה ככה, בקושי הוא זז. איך הוא בא? רק לחשוב על זה, איך הוא מקבל על עצמו להיות סנדק. אני צריך לשמח את האבא של הבן. אז הוא בא ישב. ילד, עכשיו הוא כבר לקח זמן עד שהביאו את הילד, כי המוהל אחר. עכשיו הוא הביא את הילד, וכבר הרב יושב שם חצי שעה. חצי שעה של הרב, לאדם בוגר, הוא עומד כל הזמן תורה, הזמן שלו יקר. אז כבר הביאו את הילד, בא ילד אחד ליד הרב בעדני, ילד קטן, אולי בן שש. הרב, אז מישהו עושה לו, זוז, זוז. הוא אומר, למה אתה מזיז אותו? תזוז אתה. מה הוא רוצה? בוא הנה. מה? הרב תברך אותי. סבא ציין, איך אתה מזיז אותו? אני לא מבין אותך. הוא לא הבין מה הוא עושה. גדלות. זוז, זוז. למה אתה מזיז אותו? בגלל שהוא קטן? ואתה גדול מעליו? הוא רוצה לגשת. אולי יש לו איזה משהו, אולי אמא שלו, לא יודע מה. ברכה. הרב בירך אותו, וחייך אליו. אתה מבין על מה אני מדבר? אנשים שגדולי עולם, שחיים את העולם בהסתכלות של תורה, אין הבדל, כקטון כגדול תשמעון, אומרת התורה. אין לך הבדל בין קטן לגדול, לא במעמד וגם לא בגיל. ילד ניגש, אתה צריך לתת לו תשובה, אתה צריך לדבר איתו. אתה צריך לתת לו יחס. זה בעיה. זו בעיה, רבותיי, שלפעמים אנשים מגיעים למעמד, ושם הוא שכח את האנשים הקטנים. לכאורה קטנים, אין קטנים. יוסף הצדיק אף פעם לא שכח. הוא אף פעם לא הרגיש למעלה, מורה ממישהו. ויוסף היה במצרים, הוא יוסף שרואה את צאן אביו כמו ילד, גם עכשיו אותו דבר. נפשי כגמול עליי, הוא כגמול עליי נפשי, הוא נשאר אותו דבר. יש לי שלמות. מי שחי בחיי תורה ובחשבה של תורה, יש לו מחשבה של שלמות. באים להתייעץ איתו ונהנים ממנו עצה ותושייה, ונעשה כמעיין, כמעיין המתגבר וכנער שאינו פוסק. אתה רואה בן אדם שופע, אתה רואה בן אדם חכם בכל תחומי החיים. מה שדבר איתו הוא שוחה. מה שדבר איתו הוא שוחה, הוא בפנים. אני לפעמים מדבר עם אנשים, רואים את הזקן, אז זה מבלבל אותם. אני מדבר איתם... מאיפה אתה יודע? זה אתה רב. רגע, רב זה כאילו זה סמל למטומטם. אח שלי, מה שאתה לא יודע, אני יודע. מה אתה חושב שבגלל שאנחנו רבים אנחנו לא יודעים? אני לומד את הנושאים האלה בדיוק פי עשר ממך. אתה רואה סרטים, אני יושב קורא. מה? מה, אני לא יודע לקרוא ספרים ולראות... לראות על הוויות העולם הזה, על חי, על צומח, על דומם ועל מדבר ועל בית... לומדים, מסתכלים, מתבוננים. ישבתי פעם, מישהו הסברתי לו איך כל האוטו עובד. אמר לי, איך אתה יודע את כל זה? תראה, אם היה לך טרנטות כמו שהיה לי, היית יודע גם איך לפרק את האוטו. אני פירקתי והרכבתי חזרה.
אני יכול להסביר לך כל מה שקורה באוטו. מכונות של היום זה כבר עולם אחר, מכונות של פעם, יכלת, היום אין לך ממה לגעת, אבל בסיסית, איך המנוע עובד. אנשים היום לומדים תיאוריה, מסתכלים על ה... בתיאוריה על הקטע של ה... של ה... מה שנקרא המכני של האוטו. מי לומד את זה? מי לא... בזוב אותי. למה שלא יהיה ידע בדבר הזה? אני לא אומר שזה תורה. אבל זו גם חוכמה. ואתה יכול... בעל הסולם, עלה בשלום, בעל הסולם. רבי יהודה לוי בשלג. הוא היה מכונאי? לא. מישהו פעם נתקע איתו במירון באוטו. אמר לו, מה הבעיה? הוא הסביר לו. בעל הסולם אומר לו, אני יודע איך כל הרכב עובד. הוא עשה חשבון. הוא אמר לו, הבעיה כאן, בוא נטפל בזה. טק, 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 הרב בעצמו עזר לו, סידרו, אמר לו, סע. נסעו. זה רב ומכונאי, אני לא מבין. אומר לו, תראה, מי שעוסק בתורה צריך להבין בכל הבעיות העולם הזה. סנהדרין היו יודעים הכל. אין דבר שהסנהדרין לא יודעים, אפילו בכישופים היו צריכים לדעת. כישופים. היו יודעים כישופים, הכל, אין דבר שאם מישהו בסנהדרין לא יודע משהו, לא בתוך הסנהדרין. צריך לדעת 70 שפות. יודעים מה זה? כל אחד מהחכמים שבסנהדרין יודע 70 שפות. תראו לי אחד היום יודע 70 שפות, אני רוצה לראות אותו. כל אחד בסנהדרין יודע 70 שפות. בסנהדרין לא יכול לשבת, עושה רגע לך מה זה דעת תורה. בסנהדרין לא יכול לשבת אדם שאין לו ילדים, או אדם שהילדים שלו כבר התחתנו. למה? כי כשהוא יבוא לדון דין, אין לו רחמים של אבא לרחם על האיש הזה. ושפטו העדה והצילו העדה. אין לו מספיק רחמים של אבא, אבל הוא היה אבא פעם. הוא שכח. כבר אין לו את זה היום. אין לו ילדים, אין לו בכלל רחמי אב. הביתה, הוא לא יכול לדון דיני נפשות. תסתכלו על איזה תורה אנחנו מדברים. תראו מה שהולך כאן. איזה חו... כמו בבגץ. בוא, אתה חבר שלי, בוא תהיה שופט. אבל הוא זה רשע מרושע, אכזר, אין לו ילדים, וגם יהיה לו יהרוג אותם. לא משנה, בוא, בוא, בוא. תסתכלו איזה טירוף, והם באים לצעוק, למה? הקדשתם את הסיעה, תראה לאן הגעתם, יהיה פה משטר דיקטטורי, אתם למעלה למעלה יושבים כמו רודנים, ואף אחד לא יכול לדון אתכם. מי ידען אותך? אני בן על מוות. אף אחד לא יכול להתעסק איתי. מי אתה? גם כשאתה שופט אתה צריך לעמוד למשפט. האם יש שוטר רבותיי שבגלל שהוא שוטר הוא פטור ממשפט? למה שיש שופט שישב למעלה, הוא פטור, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה? איפה זה כתוב הדבר הזה? קשקוש בלבוש. מלך. אפילו מלך. אין מישהו שניצל ממשפט, מצדק. אין דבר כזה. אז מה? אז כשאנחנו מדברים על יושר, על צדק, על... על, על, על... זה הכל רבותיי בנוי על מערכת של חוכמה עליונה של בורא עולם. ואם אנחנו הולכים לפי חוכמה של בני האדם, תראו שזה משתנה. פעם דמוקרטיה, פעם אומרים לא, עושים שם, איך קוראים להם, אלה המשוגעים האלה, שכחתי את השם שלהם, איזה משטר היה, הקומוניסטים, הקומוניסטים. אתם יודעים על מה בנויה הקומוניסטיות? מה זה קומוניסטים? קומוניסטים רבותיי בנויים על דבר אחד, קנאה. קנאה. מי שעשיר, סימן שהוא גנב. עושקים את כל העשירים. אתם לא מבינים מה עשה סטלין. אין לכם מושג, רבותיי. אנשים צריכים להבין מה עשה האיש הזה, המפלצת הזאת. הוא רק 60 מיליון בני אדם, שתבינו. רבותיי, הבן אדם הזה היה מטורף. והכי מצחיק, אחרי כל מה שהוא עשה, אנשים מעריצים אותו עד היום, סטלין. בוא'נה, הוא הרג אנשים, הוא רצח, הוא לקח לעשירים את הכסף, עשה אותם עניים. נתן להם למות מרעב, אתם לא מבינים איזה טירוף. איזה טירוף. ואנשים הולכים אחריהם כמו העברים בחושך. כמו היום אלה הולכים מפגינים איתם בתל אביב. על מה אתה מפגין שאלת הוא אפילו לא יודע. הורסים את הדמוקרטיה, תגיד לי מה זה דמוקרטיה? לא יודע. מה הורסים? גם לא יודע. למה באת לפה? לא יודע, כולם באו, גם אני באתי. תנועת העדר, מדרובים. תגיד לי, אתה מבין משהו מהחיים שלך? אני אומר לכם, רבותיי, תראו 80 אלף איש, אומרים, היו 80 אלף. אני לא מגזים, 75 אלף מתוכם לא יודעים למה באו. רק בגלל להין. לא, אני אדם נאור, אני צריך להיות בהפגנה כזאת. מה ההפגנה הזאת אומרת? לא יודע, רוצים לעשות משהו, לא יודע מה רוצים לעשות, אבל זה משהו לא טוב. מה זה הלא טוב? וואלה, לא יודע. מה זה כן טוב? גם לא יודע. מה אתה עושה פה? אני עם כולם. אני צריך להיות נאור, תראו היום רבותיי אנשים שהיו פעם ימנים נהיו שמאלנים, למה? היום זה נהיה אין להיות שמאלנים. אנשים עשירים נהיים שמאלנים, למה? זה אין. אם אתה מביע דעה אחת ימני, אתה מחוץ למשבצת, אנחנו לא עובדים איתכם בכלל. זה נהיה מטורף.
זה כבר לא שכל, שמישהו, כן, ישבתי וחשבתי ודוננתי בעצמי, אתם מכניסים אותי בכוח לתוך מקום שאני לא רוצה להיות בו, אבל אין לי ברירה, כי אני רוצה להיות עשיר, אז אני מתבטא בדעות שמאליות וכולם עושים לי כפיים. כל הכבוד. אתה מצוין. מה אתה, מה אני צריך ללכת לפי השכל שלך? זה חורבן העולם. הקדוש ברוך הוא נתן לך שכל, נתן לך דעת כדי שאתה תתבונן, שאתה תגיע למסקנות. מי שיסתכל, רבותיי, כמו התורה שלנו, אין בעולם. אין בעולם שכל מי שיעשה סלטות באוויר, לכל דת שאתה רוצה, ואנשים עשו את זה לפניך הרבה, וגויים. הסתובבו כל הדתות, כל הדתות דוחים אותך בקש וכועסים עליך, למה אתה שואל שאלות? הדעה היחידה שאומרת, אתה שם מה שאתה רוצה. שאל! מי שיראה את הגמרא, הגמרא בנויה על שאלות ועל קושיות, וכמה שקושיה יותר גדולה, אומרים לך כל הכבוד. וואלה, איזה שאלה שאלת, אשריך. מה אשריך? מה אתה שואל? אתה מפגר את... לגמרא, אתה דפוק. לא, לא, בואי נא איזה אשריך. וואה, רבי עקיבא איגר שואל שאלות גדולות, זה רבי עקיבא איגר, כמו ראש הברזל. תגיד לי, זה תורה, לא שואלים שאלות. שאל שאלות גדולות, יהיו תשובות ענקיות. וככה כל השמועה מתפרשת היטב הדק, היטב, היטב הדק. פיני פלאות. זה הגמרא, בקשה הגמרא, תרץ את הגמרא, בוא תברב דין, מה אתה שואל שאלות? כל זה, השאלות מביאות אותי בסוף לתוצאה ברורה. 1, 2, 3, 4. אתה הולך לרופא ושואל אותך שאלות. כואב לך בטן, מה אכלת? בלעת מזלג? אני יודע מה. הוא שואל לך שאלות גם הירח. הוא רוצה לדין, אינדיקציה, לדעת מה, מה יש לבן אדם? לא הצלחנו, לא הבנו כלום. טוב, נלך על בדיקות דם. הכל זה בדיקות. הלו, שואלים שאלות. גם בדיקה זה שאלה. אני שואל את אדם, אני לא יכול לדבר איתו, אני שואל את אדם, מה אתה אומר, מה קורה שם? את תשאל, המצומתם הזה, זה שאתה 400 כל ה-800, אני כבר לא יכול לזרום, הוא חנק אותי. אכל סטייקים, שומן, אין לי כוח לזוז, אז ורידים, הכל תקוע, יש פה פקקי תנועה, אתה לא מבין אי אפשר לזוז, אני יוצא בבוקר, מגיע בלילה. או, אדוני, יש לך סוכר, יש לך מלח, אבקת כביסה אפילו מצאנו אצלך. תגיד לי! אתה לא נורמלי! אדוני, אתה רוצה לחיות? X, Y, Z! לא, הולך הביתה, תמות! זה רופא! אתה בא לתקן את האוטו? אינדיקציה! הייתי פעם באיזה מוסך. איתור תקלה מחייב בתשלום. למה? זה לוקח לו גם עבודה. הוא צריך לבדוק, הוא צריך זה, זה. הוא בא, אומר לו את התקלה, הוא הולך קונה לבד את החלק, אז שמה בטח אליי? לא, לא, אדוני, אתה תשלם על זה, או שאני אעשה לך את העבודה עד הסוף. שודק. אז הוא מתח את התקלה. ולפעמים איתור תקלה חוסך לך ים של כסף. פעם הייתי אצל מכונאים. תראה, יש פה בעיה. נראה לי זה זה. אמרתי לו, איזה נראה לי? זה זה או לא זה? נראה לי. נתחיל, אם לא, נעבור לזה. אם לא, נעבור לזה. בקיצור, אולי נחליף את כל האוטו, אולי גם את המנוע, ובסוף יהיה בסדר. אמרתי לו, חמוד, אתה צריך לקחת כוח חמוצים בשוק, לא להיות מכונאי. לך הביתה. מה זה נתחיל בזה? אומר לי, אתה לא מבין כלום, ככה זה עובד. אמרתי, אצלך זה עובד, ככה תשאר איתך, תשאר עם האנשים שלך. אני רוצה מישהו אינדיקטור מדויק. באתי למישהו, עושה לי, פה הבעיה. 100%, טק, הנה הבעיה. אני פעם, היה לי GMC ספארי. מדבר איתכם לפני 12 שנה. אני לא פרייר, אני יודע להתבונן. יש ל-GMC ספארי, זה שם המסך דיגיטלי, ויש לו בלוקים, קווים, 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 שזה הדלק. כל לחיצה, אתה רואה, מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. אז עזוב את הדלק, יש לי את זה גם, חוץ מהדלק יש אחד של חום. החום אמור להגיע לחצי. כשזה מגיע לחצי, יש בצד, עכשיו זה כבר לא נהיה מלבנים, זה נהיה בצד מלבנים קטנים שעולים למעלה, והאחרון למעלה זה כבר יעני, האוטו רותח. אני נוסע עם האוטו, ואני רואה, עולה. עולה, עולה. תמיד, כשהאוטו קר, הוא מתחמם. עולה, עולה מעל החצי, עולה, מגיע למעלה ויורד חזרה. מה זה? למדתי גמרא. בוא נעשה חשבון. למה זה קורה? פשוט. התרמוסטט דפוק. התרמוסטט סוגר, ולא פותח עד שהוא מגיע לסוף, ורק אז הוא נפתח. זו הבעיה. אני בא למכונאי של אמריקאיות, אחד, גנב מדאורייתא ומדרבנן, הוא גנב אותי כמו שצריך, וכמה פעמים תפסתי אותו, ירחם השם ישמור ויציל. עבודות שהוא עשה לי, ראיתי אחר כך שהוא שם דבק, שקרן, אין דברים כאלה. לא משנה, לא אגיד לכם. אחד, שקרן, אין דברים כאלה. אני בא אצלו, אני אומר לו, אדוני, שלום, שלום. יש לי בעיה באוטו. טוב, נבדוק. אמרתי, לא צריך לבדוק כלום. הלך לי פה את המוסד, אתה יכול להחליף לי? אתה המכונאי או אני המכונאי? אמרתי לו, אני בעל האוטו, ואני רוצה שתחליף את המוסד, אתה יכול? אמר לי, מי אמר לך? אמרתי, אני אמרתי.
אבל יכול להיות שאתה מחליף סתם. לא אכפת לך, אני רוצה להפסיד סתם. יש לך בעיה? תחליף את המוסף. הסברתי לו את הבעיה. הוא אומר לי, זה יכול להיות גם זה. אמרתי, לא יכול להיות כלום. זה. אתה יכול להחליף את המוסף? טוב, תלך. אמרתי לו, לא, אני עומד פה. אני רוצה לראות את העבודה. אולי לא תחליף את המוסף. נשארתי שם. החליפו לי את המוסף. הכל בסדר. אמרתי לו, מה אתה אומר? תראה, הפעם הזאת היה לך פוקס, קלעת, אבל... קלעתי, קלעתי בראש שלך, אבל זה הבעיה, מה יכול להיות משהו אחר? מה עולה ויורד, מה זה? תפס, אתה מוסד. אחד ועוד אחד זה שניים, זה מה שאני למדתי. אם אתה חושב שאחד ואחד זה ארבע, אתה חושב לבד. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, הלו, יש לך שכל, אל תסמוך על בינה של מישהו אחר שאתה יודע בוודאות שזה הבעיה. אני לא צריך לסמוך עליך. לא, תראה! שנייה, שנייה, שמעתי אותך, אני מתבונן, אני אשאל צד שלישי. אם אני באמת יש לי איזה ספק. אבל להישען על... אף פעם לא נשענים על רופא אחד גם, תדעו לכם. רופא אחד אמר לך ככה. דבר בדברים קריטיים. עוד אחד. עוד אחד. זה כתוב גם בהלכה. אני לא סומך עליך, מי אמר? אתם יודעים כמה פעמים אנשים, רבותיי, היה להם טעויות באבחון, ועשו סתם... אני מדבר אתכם גם על שיניים, הילדים שלי, רופא שיניים. 18 חורים. השתבח שמו לעל. מה זה, מכרה זהב? בדיקה אצל מישהו אחר? אין כלום, אח שלי. מה, כלום? אפילו לא... כלום? אין כלום. זה סתם, זה לא... על זה אתה רוצה לקדוח? לא סומכים על כל אחד. אני צריך לדעת, רבותיי, השם נתן לנו דעת, תשתמש בה. תלך עם זה. תדע לך, העולם הזה בנוי, הווה ונמשך. הייתי אצלך, אוקיי. ממשיך הלאה, עוד דבר. בודק, בודק שטח. הולך לקנות משהו, הולך לקנות דירה, תבדוק שטח. יש ברדיו פרסומות. שטח בקרקור. במבצע 140 אלף שקל. אבא של אשתי קנה שטח לפני 60 שנה. קנה שטח. הוא שילם על השטח הזה מיסים יותר ממה שהוא קנה אותו, ועד היום זה לא שווה 5 אגורות. העיקר לקנות? בוא נבדוק. שווה, לא שווה. אולי עובדים עליי, לא משקרים אותי. תגיד לי, אם זה עסקה כל כך טובה, למה זה שמפרסם לא קנה את הכל? אל תגידו לי. איך ברדיו כבר שם לא חטפו את כל זה? זה עסקה שלא תחזור. מה, מישהו בורח מעסקאות? תגידו לי, מה, אנשים פרים? למה הם לא קונים? תקנה, תקנה אתה. מה איתך? או, תודה, נשמע. למה לא? למה את הספקות שלך אתה לא מעביר לי גם בקולך כשאדם מפרסם את זה? זה תפקידי, כאחד שמפרסם ברדיו, אני צריך לפרסם את זה בצורה הכי טובה, אבל אם תשאל אותי בדלתיים סגורות, אני אגיד לך, אחי, זה לא בדיוק. אל תתלהבו משדרנים או מפרסמים. הוא קיבל כסף בשביל לפרסם את זה הכי טוב. אבל מה עומד מאחורי זה? רק כזה שהוא יודע. תבדוק. כל מיני עסקאות כאלה ואחרות, שפעמים אנחנו רצים עליהן בלי דעת, בסוף מפסידים. צריך לדעת להיות חכמים. והקדוש ברוך הוא מעולם, רבותיי, כמו שאמרתי בהתחלה את הדברים, לא ביקש מהאדם לעשות יותר מה שהוא יכול. השכל שלך, בודק אדם עד מקום שידו מגעת. חז"ל אמרו, תבדוק עד איפה שאתה מגיע, בבדיקת חמץ. עד מקום שידו מגעת. כל בדיקה שאתה עושה, עד מקום שידך מגעת. לא ביקש ממך יותר מזה. אף אחד לא ביקש מהאדם לעשות יותר מה שהוא יכול. תראו, פרשת שבוע שלנו, פרשת שמות, מה ראינו? זה לאורך כל הדרך בפרשת שמות. תראו, אצל המילדות העבריות, מה אתם עושות? פרעה גוזר עליכם להרוג את הילדים? מה שאני יכולה לעשות אני עושה. אני אעשה את מה שאני יכולה והשם יעשה הלאה. מה אני יכולה לעשות? אני לא רק את הילד. אני אבטל את ציווי של פרעה. בסדר, יש ציווי של השם דברה. כשפרעה קורא להם ואומר להם, מה עשיתם? נדוד, מה זה? לא שם, מדוע לא? למה לא הרגתם אותם? כי לא אנשים המצריות העבריות כי חיות הנה. תגיד לי, זו תשובה? איך פרעה מקבל תשובה כזאת? איך הוא לא הורג אותה? זו שאלה מתבקשת. כשאני שבת דיברתי עם הבן שלי, הרב שמואל, הוא אומר שהוא הסתכל, הוא ראה גם ששואל את השאלה הזאת, שזה משמיים. שאתה עשית את שלך ואמרת, אפילו תשובה מטומטמת להתקבל על הדעת של השני. כן, מה אתה אומר? טוב, בסדר. ממה? איך אמרם, אבא של משה מגרש את אשתו, כי הוא מבין שכל הבן היא לא דברה את השלוחה, והבת שלו באה ומזהירה אותו ואומרת לו, אבא, את יותר גרועה מפרעה? טוב, אז אני אעשה את שלי. מה הדקף של... אני לא נכנס. אז הוא מביא. אז הוא מתחתן חזרה. ונולד משה. נולד משה, נו מה הזר שנולד משה? מה הזר שנולד משה? עכשיו ייקחו אותו להרוג אותו.
הם באים לבדוק. ולא יכלה עוד את ספינו. אי אפשר יותר להחביא אותו. זהו, הגיע 9 חודשים, באים לבדוק אם נולד הבן, היא יודעת שהיא בהיריון. מה עשו? שמו אותו בטבע. שמו אותו בסוף. אתם יודעים מה המדרש אומר? לקח עמרם, סנדל, ותפח לביתו על פניה ואמר לה, איכן נבואתך? אמרת לי, התחתן, הנה בא ילד, נאמר עכשיו, בסוף, ילד בתוך טבע, בתוך הסוף, מה יהיה איתו? בלי אוכל, בלי כלום, או שהוא ימות, ושם יצרים ירגו אותו, אחד ושניים. מה יצא מזה? אני עשיתי את שלי! עכשיו הגיע תורו של הקדוש ברוך הוא. אתה עשית את שלך, עכשיו תורי. מה תורי? ותרד בת פרעה, לחוצה להיור. היא ראתה, היא לקחה, או, הילד הזה יגדל, לא רק שיגדל, הוא יגדל בבית של מלך, אתה יודע באיזה תנאים? של חיים. איך זה יכול להיות? עשית את שלך, עכשיו תורי. הבתיה אותו דבר, היא יכולה להגיע לטבע, אני עושה את שלי, מה אני עושה? אני לא יכולה לעשות כלום. אני יכולה לשלוח את היד, מה את שולחת את היד? מאיפה בתיה בת פרעה למדת היסוד הזה? מי אמר לך? אתה רואה לזכם שאני נמצא עכשיו במקום שאני לא יכול לעזור, ואני נמצא רחוק ואני יושיט את היד. תגיד שאני לא נורמלי, לא? למה יש לי את היד? מה קרה? אומר הרב מבריסק, עליו ושלום, תקשיבו טוב, שבתיה בת פרעה ירדה לרחוץ מגילולי בית אביה, הלכה לבדרת, בתיה בת פרעה לרחוץ על היאור, ירדה לרחוץ מגילולי בית אביה, הלכה להתגייר. אומר, איך שהתגיירה? איך שגוי מתגייר מקבל נפש של יהודי ורחמים של יהודי ורחמה על הילד? ואבא שלה יכול להרוג אותה, בפירת צו של מלך. איך את לוקחת ילד יהודי? ואתה אומר, מילדה העברים זה, יודעת. זה נגד אבא שלה. מה היא שולחת את היד? היא קיבלה כוח של יהודי. שיהודי מתאמץ אפילו שהוא יודע שהוא לא יצליח. בשמיים לא שואלים אם הצלחת או לא הצלחת, שואלים אם ניסית, אם התאמצת. אני צריכה להתאמץ? בוא שלו לה, בבקשה! היד שלה מתארכת. מה זה, יד טלסקופית? מה ההיגיון? ואחר כך הכי מפחיד. תלך יש לי שער ארוכה, איך תלך הביתה? תלך והיד תגרר לה על הדרך ככה כמו מטר. והיד חוזרת למקומה, לגודל הטבעי. תפתח ותראו את הילד ועיניין הנער עברי בוכה. כל אחד עושה את מה שהוא מסוגל לעשות. לא יותר, ולא תעשה את מה שאתה מצווה. אף אחד לא ביקש ממך יותר ממה שאתה מסוגל לעשות. עשית את שלך, אומר כשבוך עכשיו תורי. ואורה למה משה להקים את המשכן. הקים את המשכן? איך אפשר להקים את המשכן? המשכן מוכן, הכל מוכן. כל עמוד מעמודי המשכן היה שוקל בסביבות 3 טון. לא לכם, אני אומר אחד בכם פה, לא בוא תעזור לי לבנות את בית הכנסת, תרים את העמוד הזה. תגיד לי, מה אני מנופה, אבי, מה אתה בא אליי? אני יכול לכם דבר כזה. אמר משה הקשבור, תגיד לי, בלב שם, אני לא מבין, מה אתה רוצה שנרים 3 טון? אמר הקשבור, אתה תעשה את עצמך כמקים ואני מקים, תעשה, פתאום תראה, זה לבד עולה. לא ביקשו לך לעשות יותר מזה. קריאת ים סוף. מה נעשה? דבר על בני ישראל ויסעו. מה ייסעו? הים מלא, לא נקרא הים. נחשון בן עמינדב קופץ למים. עשית את שלך? עוד לא הגעת לקצה גבול היכולת. הוא הגיע לקצה גבול היכולת, הגיע מים עד האף. הצילני אלוהים כי באו מים עד נפש. איך שהגיעו אל המים על האף, נבקע הים. תורך היה, עכשיו תורי. כשאתה תבין שלא ביקשו ממך בחיים לעשות יותר מה שאתה מסוגל, אתה תצליח. כשאתה תתעלם גם מהחובה הקטנה שלך, ואתה בא יקשבו לך, אוקיי, אתה לא, גם אני לא. המשחק הוא הדדי. המשחק הוא הדדי. במידה שאדם מודד, בא מודדי לו. אותו מידה שאתה עשית, אתה אומר, לא עשית, לא קיבלת. עשית, קיבלת. וזה לאורך כל תחומי החיים. הכל בעניין של חובה ונמשך. תעשה, עכשיו את ההמשך שלו. אתה התחלת, שיהיה בתורו להמשיך. ככה זה עובד, רבותיי, בכל תחומי החיים. תראו את זה בקריאת ים סוף, תראו את זה בכל עניין שאתם רק רוצים להסתכל, אתם תראו, ברור עולם אף פעם לא ביקש מהאדם לעשות את זה משהו מסוגל. תעשה את שלך. בעד הקו שדר רחמן על המלאך. אל תתעסק בנסתרות, אל תתעסק בעתיד. אתה צריך להסתכל עכשיו בהווה, הווה, לא בנמשך. ההווה זה עבודה שלך, הנמשך זה כבר עבודה שלו. שיר לו את זה. לאלוקים פתרונים. אני לא מתעסק בנמשך, אני לא יודע, אני לא נביא. אבל מה שאני מסוגל לעשות, עשיתי. תראו לעצמכם אחד יכול לבוא לרופא, והרופא אומר לו, מה, אני לא יודע. לפי מה שאני רואה, אין לך סיכוי לחיות. אבל אני אתן לך את הזריקה הזו. יש פה זריקה שעל פניו צריכה לעזור, אבל במצב שלך זה לא נראה. טוב, אני לא נותן לך את הזריקה. זה רופא משוגע. אז למה אתה נותן לו את הזריקה? אני עושה את שלי. זה נקרא הפעמים של דברים שהיו נראים שחסרי סיכוי ופתאום. אין שום היגיון, הבן אדם קם. הבן אדם קם.
הלך הביתה. אין שום היגיון. התחילה העשייה הקטנה של אותו רופא, העשייה הקטנה של אותו חובש, העשייה הקטנה של אותו אחד שבא לתת יד לעזרה. ותהי לי לישוע, אתה לא מאמין לתוצאה, אתה אומר, ריבונו של עולם, מי פילל או מי מילל, חשבתי סתם, אולי להאריך לו את החיים באיזה דקות, ואתה הצלת אותו ממשהו, ממוות לחיים. אין היגיון. אין היגיון בכלום, תדעו לכם, אתה אף פעם, אל תמנע מעצמך מלעזור אפילו במעט, אתה לא יודע מה יצא מזה. לפעמים משהו עזרה שבקטנה שבקטנה הציל החיים. אבל ההתעלמות הזאת. בשביל להציל, צריך לדעת להיות מציל. אתה לא יכול להיות מציל בלי לדעת להיות מציל. אתה צריך להציל מישהו אחר, אתה תתבע. זה מאוד קשה להציל בן אדם שטובע. כי הוא מתנגד והוא משתולל, הוא יכול להטביע אותך כי הוא רוצה לנשום, הוא לא רואה בעיניים. הוא ייקח אותך בתור מצוף, הוא יוריד אותך למטה והוא יעלה לנשום, הוא לא רואה בעיניים. עכשיו הוא רוצה לחיות. אין שם שכל, עכשיו יש, אני רוצה לחיות. לא משנה מי אתה, מה אתה תהיה, לא יודע מה, הוא לוקח אותך ומנסה. אתה צריך לדעת איך להתמודד. מול אחד כזה. אז אחד שיודע להציל, הוא כבר תובע, עזוב. עזוב, הוא כבר תובע. מישהו זיבר לי פעם בדיחה בהקשר, הוא אמר לי, איזה אחד, אם יש לו כל הזמן אומר, תלמד אנגלית, תלמד אנגלית, תלמד אנגלית, תלמד אנגלית. מה זה הייתה לי בחיים אנגלית? מה קרה לך אנגלית? אתה תהיה חכם, אתה תהיה זה, אולי זה, אתה צריך לצלמד, זה אנגלית. יום אחד הם היו בים, ואחד היה אמריקאי וטבע. אז זה קלפי, אלפי, אלפי, והוא יושב, אוכל את הגלידה שלו, את ההוגה, ולא מתייחס אליו. בסוף הוא טבע. אם יש לו אומר, תראו טבע, אמרים, את רואה? מה עזר לו האנגלית? בסוף הוא טבע. הוא אמר, אין, פאף אחד לא הבין כלום. מה זה עזר לו? אבל צריכים לדעת, רבותיי, בכל תחום מתחומי החיים שלנו, האדם צריך לעשות את שלו. זה בחינוך ילדים. אתם לא יכולים להגיד לי שכל אבא הוא מחנך. אבל השם נתן להורים את האינסטינקט שלהם. נתן להם את האינסטינקטים שלהם, איך לגשת לילד, אם לא קלקלו אותם. כל השטויות שאומרים בטלוויזיה וכל זה, כל עוד לא קלקלו אותם, יש אינסטינקטים להורים. יש אינסטינקטים של הורים. הם יכולים לטעות, אך הם גם תקן את עצמם. אבל יש אינסטינקט הורי. תראו, תראו אותו בטבע. ראיתם פעם חתול שלמד הורות? מאיפה החתולה יודעת שאיך שהיא המליטה, היא צריכה להעניק את הגורים שלה? זה אינסטינקטים טבעיים שנמצאים בתוכה. מאיפה החתולה יודעת שכואב לה בטן איזה עשב לאכול? זה אינסטינקטים טבעיים שיש בה, יאכל את העשב הזה, היא מקיאה, לא יודע מה, עבר לה הכאב. הקדוש ברוך הוא יתבע בהם אינסטינקט, איפה הדבורה יודעת שהיא צריכה לעשות דבש, מאיפה זאת יודעת שהיא צריכה להיות פועלת? כל אחד יש לו אינסטינקטים ברורים בטבע שהשם יטביע בו. בנו הטביע הקדוש ברוך הוא גם כן את הטבע הזה, שבאישה יש לה מה שנקרא יצר להיות אימא. לגבר יש יצר להיות אבא. יש יצר הורות. ויש גם את היצר הזה שנותן לי את הרצון לחנך את הבן שלי בצורה נכונה, ולקחת אותו למקום נכון, ולגשת בצורה נכונה. אלא אם כן אני קלקלתי. ברגע שקלקלת זה כבר בעיה אחרת. על כל פנים רבותיי, בטבע הקדוש ברוך הוא הטביע בטבע בדברים פילי פלאות. אנחנו הולכים עכשיו עם סוודרים, עם מעילים. אתם יודעים שבטבע, אתה יכולת ללכת עם חולצה קצרה ולא לך קר. אם אנחנו לא, אנחנו אוכלים כל הזבל, שאנחנו אוכלים חוץ, אוכלים סליחה על הביטוי. יש לנו קבוביות באור. הקבוביות האלה אמורות בחום להיפתח ובקור להיסגר. כשזה נסגר, אין כניסה של קור פנימה, אתה לא מרגיש כלום. למה כל זה לא עובד? אתה רואה לבן אדם, תגידו, למה לא עובד? בוא נה, חולה, בוא נה, לא עובדים פה הברקסים בכלל. מה עשית? איזה שמן שמת? שמן סויה. יפה מאוד. מה אתה רוצה שהברקסים יעבדו? שאנשים אומרים שמן ברקס, זה לא שמן. זה נוזל בלמים, זה בכלל נוזל הידראולי. זה משהו אחר לגמרי, זה לא שמן. אין לזה שם שמן בכלל. מה שמת שמן? אדם עושים במנוע שמן, שמן, שמן סויה. איך שהוא ידליק אותו אחרי 3 דקות, המנוע שלו ייתקע, יעצר, הוא יחנק. כי הכל יהפך שם להיות עבה. אין תזוזה, הצילינדרים לא יכולים לזוז, הכל מת. איך השתמשת במה שקיבלת? אתה קיבלת גוף נפלא מהקדוש ברוך הוא. הלכת וקלקלת אותו, זה כבר בעיה אחרת. אין אחריות אח שלי. תשתמש כהוראת יצרן, הכל יהיה בסדר. הקדוש ברוך הוא ברא לנו רבותיי דברים מדויקים. כל דבר בגוף של האדם, בנפש שלו הוא מדויק. עד שהאדם לא בא וקלקל, הכל היה בסדר. אין דבר כזה בעולם שהיה צריך להיות בעולם דבר כזה שיהיה
מה שנקרא הכחדת מין. אין דבר כזה. אין שום בעל חיים שצריך להיכחד בבריאה. הקדוש ברוך הוא עשה איזון בטבע שתמיד יהיה הכל. מי קלקל? האדם. כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, דבר ראשון שהוא אמר לו, העביר אותו על כל ענה גן עדן ואמר לו, תן דעתך שלא תחריב את עולמי. למה? טבע האדם להרוס. לעשות ניסויים, לנסות, אל תתקן ואל תעשה טובות, אח שלי, הכל מתוקן, תעשה לי טובות, תשאיר את זה כמו שזה. תשאיר את זה כמו שזה. שהורים באים לחנך את הילד, הם הורסים את הילד. הוא מחנך אותו. אל תחנך אותו. לא צריך, תן לו ללכת לבד עם עצמו. תן לו דוגמה אישית, זה החינוך הכי גדול. לא צריך שום דבר. יש הורים באים לבית הכנסת, הם גורמים לילד שלהם להיות ערבי, להיות נוצרי, להיות לא יודע מה, לזרוק את הכיפה. בליל. שיפה, אל תזוז, אל הלכת. הוא יסנה את הבית כנסת, הוא יסנה את התפילה. תראה לו שזה כיף. פלא איזה שמחה, שריך. תגיד לו, איזה יופי, אתה מתפלל. אני סיפרתי לכם, כשאני הייתי ילד, הייתי חוזר מבית הכנסת, אם מראתי מי עליה, שלום הייתה תפסת אותי, אחרי שתחזור את זה, סתמי, חיים זה לא היה אחרת. מריחה אותי, אומרת לי, יאה, איזה ריח של גן העדן, היית בבית כנסת, יאה, יאה. אתה יודע מה הייתי מרגיש? הייתי מרגיש, עוד מה יש לי כנפיים, מתחיל לעוף, אני... בטח אני מלאך, סתם. רק בדרך אנשים, אין להם זכות לראות את הכנפיים שלי, זה עוד עניין. זה, ככה זה היה פעם, זה היה השיחה. וואי, וואי, היית בבת מידי, הייתי לכם, וואי, וואי, הוא למד תורה, יאה. מעריכים. ילד צריך להבין שמה שאני עושה זה שווה. מה שאני עושה זה שווה. פעם, שברי הרב רון סיפר לי סיפור. תשמעו סיפור. סיפור שסיפר אותו הרב, איך קוראים לו? הרב יעקב זון. הוא סיפר שזה יום אחד הרב בתלמוד תורה. תשמעו. שאל את התלמידים, מה הדבר הכי חשוב? אחד צעק תורה, אחד צעק תפילה, אחד צעק זה. הילד אחד צעק, חמין! הרב אומר, חמין. שלח אותו למנהל, המנהל יושב ואומר, תגיד, למה אמרת חמין? מה זה? מה זה צחוק? מה איך אתה רוצה לעשות להתענות בכיתה? אומר לו, אני באמת חושב שחמין זה הדבר הכי טוב בעולם. אומר לו, למה? אני אגיד לך. אומר לו, בשבת, אנחנו אוכלים בסעודת שבת. אבא שלי אוכל חמין. אני מספר לו דבר תורה, הוא עושה ככה. אז אני מבין שחמין זה יותר טוב מתורה. הוא לא הפסיק לאכול, הוא היה בתוך החמין, ואם ככה, סימן שחמין יותר טוב מתורה. אתה אמרת לרב שחמין יותר טוב מתורה? הוא אומר לו, כן. זה מה שהילד ראה, זה מה שהוא קיבל, זהו. זה נחקק לו פה. מה, אבא תשתה, אבא יגיד, מה? איך הוא הגיע לזה? איך שילד מגיע. אם אבא היה עוצר ואומר, רגע, מה אתה אומר? וואו, איזה חידוש יפה. הילד מבין, וואו, זה הכי חשוב באמת בעולם, כי אבא מוכן לעזוב את כל העיסוקים שלו בשביל זה. אבל אם לא, אז הוא מבין אחרת. זאת אומרת, אנחנו צריכים לדעת שלפעמים האי עשייה זה העשייה הכי גדולה. אל תחנך, זה החינוך הכי טוב. פשוט אל תחנך. תן לו לגדול. תן לו רק כל הזמן תפיחה על השכם, ותתקע עליו ותאמר לו גדל. זה עבודה. הקדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שמו, שנזכה באמת בעזרת השם ללכת בדרך הנכונה, בדרך הישרה, בדרך שלווה ונמשך, לדעת שהדברים נבנים לאט לאט עד שמגיעים לשלמות. בעולם יעזרנו על דבר כבוד שמו, שנזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו אמן.